ביבליותרפיה היא כלי יצירתי בשביל לעשות איזושהי התפתחות פנימית ולשנות או לקבל או לעצב כל מיני רעיונות וסיפורים שאנחנו מסתובבים איתם לאורך החיים. מראים לנו דברים בחדשות, מראים לנו פרסומות, ואני חושבת שדרושה החלטה שאני עוזבת רגע את כל מה שקורה בחוץ ואני מתמקדת בסיפור שקורה בתוכי, שמבחינה אישית הוא המשמעותי ביותר. אחד הנדבכים המשמעותיים של הקורס הוא הרעיון של מסע הגיבור של קארל יונג. אנחנו לא מדברים על גיבורי המיתולוגיה או המלחמה או של סיפורים אחרים, אלא אנחנו מתייחסים בעצם לעצמנו כגיבורים של הסיפור שלנו, עם כל השלבים שעובר הגיבור בדרך. הוא נופל וקם והוא מתייאש והוא מקבל עזרה והוא מצליח ונכשל, וכל הדברים שקורים לו בדרך הם חלק שנאסף בסוף לתוך הסיפור שיקרא סיפור חייו. ברגע שאני מבינה שאני גיבורה של סיפור חיי, אני יוצאת לחיי אחרת לגמרי, עם כוחות אחרים, עם רעיונות שהם פשוט מלאי השראה. ואני מבינה שכל מה שקרה לי בדרך, אני יכולה לעבוד איתו, הוא בחירה שלי, ואני גם מקבלת את מה שאני לא יכולה לשנות. התוכנית באורנים היא לאנשי מקצוע, מטפלים, אנשי חינוך, רוח, קהילה, והמטרה היא בעצם לקבל כלי, קודם כל לעצמנו וגם על מנת לעבוד איתו עם האנשים שאנחנו עובדים איתם, בקליניקה, בקבוצות, בכיתות, גם כלים של כתיבה, גם כלים של טקסטים מכל העולמות, וגם איך זה עובד, איך זה עובד על הנפש, הסיפור, הטקסט, הכתיבה, מה זה עושה, להרגיש את זה קודם כל על עצמי, ואז לדעת לעבוד עם זה ממש פרקטית. אני מזמינה לקורס הזה אנשים סקרנים שמדגדג להם להכיר כל מיני חלקים חדשים בסיפור שלהם, ודרך ניסוי וטעייה להביא גם לאיזושהי השלמה וגם לתיקון, תיקון פרטי ותיקון עולם.